שלום לכולם, הגעתם לאולד טנקס. בואו נתחיל. כן, זה השחקן שעצרתי לעצמי. הוא נכנס בטיל עובד, בטיל הצ'אט עובד. הלו, רק אל תכתבו וולקאם כי הטנק יקרוס לכם. והרבה זמן לא צילמתי את זה, נכון, נכון. בואו נוסיף לעצמנו 1000 קריסטלים קצת יותר. ורק אופרטורים יכולים לעשות את זה. אחרי כמה בדיקות שערכתי, בדקתי וגיליתי שקריסטלים כן נופלים פה בתוך הקרבות, כי פשוט לא שמתי לב שהם נופלים, אז כן. בכל זאת, אז ככה, עכשיו אני הולך לפתוח קרב במפה הנגיד, לא יודע, סיילנס, מה זה? נשים את זה על 6 הריגות, כי קופסה של יהלומים נופלת אחרי 5, וניכנס לקרב ונכניס לשם עוד אחד. לעוד אחד הזה קוראים ברו, הוא שחקן טסטר, אין לו משתמש, שום דבר אצלו לא נשמר אחרי כל ריסטארט של השרת, ואם אתם עדיין רוצים שאני אפתח אותו, אז בואו נצבור 100 לייקים, ואני אפתח כי בסרטון הקודם של דן גיקס לא צברנו 100 לייקים. ובכן, יש רק 1000 מוקשים, שזה לא מסמל לנו משהו מיוחד. זה ככה נראתה המפה. איילנד, זאת היא. כן, זאת איילנד. בואו נשים טונות של מוקשים. לא. אופה, בואו נשים בתוך... טוב, לא משנה. עד שזה יטען. כן, עד שזה יטען. הנה, אני רק צריך שכוח ייפול, ואני יכול עכשיו להרוג אותו במכה. בואו נראה איפה. הברו הזה, אני לא יודע אם יש פאוז, לא, אין פאוז, בגלל זה הוא כל הזמן נוצר מחדש. אם אתם תרצו להירשם, ההרשמה תראה בסוג של שם, סיסמה ומייל, זה מה שאתם צריכים בעצם. מייל זה בשביל כל עדכון ועדכון של הקליינט, ואל תשנו שום דבר בקליינט כי זה לא חכם. כמובן שאם אני באמת אפתח את השרת לקהל הרחב, זה הנה, קריסטלים, תסתכלו, יש לי, רגע, איזה קריי, בואו נעיף לעצמי את כל מה שיש לי. מה? זה לא עובד מתוך הקרב. טוב, בואו נראה את זה למשל, על השני. איפה הוא באמת? לפי הסטטיסטיקה הוא די נופל. הנה הוא, דליט. דרך אגב, הנה התגובה המובילה בסרטון הקודם של אור בלס, או בלס, אם אני לא טועה, והיה לו מנהלמו. לא, הנה הם, זוז. אוקיי. יש לו 5 יהלומים, עכשיו הוא ייקח אותו, ובום, יש לו 6! ככה אתם יכולים לאסוף יהלומים בקרב, כי... בואו נקפוץ על מוקש ונגמור את הקרב הזה. סקלו, לא באמת מקבלים את זה. לא קיבלתי עכשיו את היהלום הזה. כתוב פה כמה קריסטלים אספת בכל הקרב. הבטלפונד לא נותן שום דבר לצערי הרב. כמובן שאני צריך איכשהו לטפל בזה, אבל לפחות הצלחתי להחזיר את היהלומים, הם לא נפלו. כן, ועכשיו אני חושב על לעשות תגובה מובילה, אני כל התגובות המובילות, אני שם אותן בסרטון הבא של הסדרה. ובואו נראה מה זה. למה? הסימני שלה זה בגלל שהרוסית לא עובד, אז פשוט אפשר להבין את זה, זאת לא בעיה. ועלה איזה דיון מהצ'אט של... זה אולד טנקס, לא אולד טנקס, זה אולד טנקס, שזה טנקים ישנים. איך עושים את זה? אתם יכולים לחפש באינטרנט. ואם אתם רוצים שאני אפתח את השרת לכולם, אז אני אלמד איך עושים את זה. ואני כמובן אלמד להיכנס לשרת. ועוד פעם הבאג עם הטנק. טוב, לא משנה, זה לא... לא חשוב. הנה, סתכלו אם אני כותב איי, השחקן השני יראה אותו. גם השחקן השני יכול לכתוב איי. ואיך יוצאים מהקרב? איך יוצאים מהקרב באמת? פשוט לוחצים על ביטווי או גאריג'. זה הגאריג', יש גם... לא. קרבות. זה הגאריג', מסובבים אותו עם הגלגלת של העכבר, ולא עם שום דבר אחר, כי זה פשוט לא עובד. אז כן, יש פה כל מיני צבעים חסרי תועלת. וכדי לשים דבר, אתם חייבים ללחוץ על לשים אותו. אין פה את כל הנשקים כמו שראית לכם בפרק הקודם שהיה לפני מלא זמן, יש פה טווינס, פייר בירד, ריילגן וסמוקי.
שבואו נשים אותם ואני אראה לכם עכשיו כל אחד ואחד. עד כמה הם יפים, כי הם באמת די יפים. Fear Machine, באמת, ככה קוראים לריילגן. Fear Machine, למה? מכונת הפחד. זה מה שזה אומר. Fear Machine. אוקיי, הנה, ריילגן, אני אראה לכם איך הוא יורה. אין אפקטים קוליים בכלל. או שאני צריך להליק אותם. לא, זה פשוט לא משנה מה יהיה. זהו, אני אראה לכם עוד נשק. הדבר היחיד שלוקח קצת זמן זה הטעינה לקרב. זהו, כל השאר הולך צ'ק צ'ק. ותודה לנאמר שממנו למדתי את הדבר הזה. הוא רוסי, כמו אם אני זוכר נכון. זה פייר. זה פייר. כן, פייר כחולה. יפה. יפה. רק שהוא מסתובב מהר מדי. יש הרבה בסרטון הקודם ששאלו איך אני פותח את זה. כן, דיברתי על זה לפני רגע. פיו, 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 זה טווינס. זה טווינס. זהו, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם תנו לייק, תרשמו לערוץ ותגיבו. לצערי אין פה ריקושט כדי לקפץ איתו במפה הזאת. אבל לא נורא, גם עם טווינס אפשר. פיו, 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 פיו. חבל שאין ריקושט, חבל, אני יכול להוסיף אותו, אבל אני אצלן ואין לי כוח. וואו, זה נראה אחרת מהמדנס שיש עכשיו. כן, אה? אחלה מפה. לא! מה? אוקיי, בסדר, היגיון פשוט. בכל זאת. מון. מון. לא, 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 לא. אוקיי, זהו, תודה רבה, שצפיתם, ויאללה ביי.